שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigoren.tv. אנו ממשיכים בפתרון התרגילים ממאגר השאלות לשאלון 802 של משרד החינוך. לפי טבלת המעקב אני רואה שהגענו לתרגיל מומלץ מספר 5, טריגונומטריה במישור. התרגיל הוא כזה: במשולש שווה שוקה עם ABC, AB שווה ל-AC, נסמן זאת, AB שווה ל-AC, הגובה לשוק יוצר זווית של 28 מעלות, נסמן את הגובה לשוק עם בסיס המשולש. זה יהיה הגובה לשוק, ובסיס המשולש נסמן את BC, יוצר זווית, כוונה לזווית הזו, שהיא בת 28 מעלות. אוקיי. אורך הבסיס הוא 10 סנטימטר. א', חשבו את זוויות הבסיס, את זוויות המשולש, סליחה, חשבו את זוויות המשולש ABC. טוב, אז קודם כל אני שם לב במשולש DBC, כאן יש לנו D, אנחנו יודעים שזווית B שווה ל-180 מעלות פחות 90 מעלות פחות 28 מעלות. 90 פחות 28 זה 62 מעלות, אז הנה יש לנו את הזווית הזו כבר. ואז אני כותב במשולש ABC שווה השוקיים, זוויות הבסיס שוות, ולכן זווית B שווה לזווית C, ושתיהן שוות ל-62 מעלות. ומכאן אנחנו יכולים לקבל שזווית A שווה ל-180 מעלות פחות פעמיים 62 מעלות. לא לשכוח שאנחנו מתבססים על כך שסכום הזוויות במשולש הוא 180 מעלות. מ-24 זה למעשה 56 מעלות. וזהו, זה למעשה מה שביקשו. הלאה, סעיף ב'. חשבו את היחס בין השוק AB לבסיס BC. BC כאן, אנחנו רוצים למצוא את השוק, או AB או AC, מה שנוח לנו. אז קודם כל אני רואה שמצאנו כבר את זווית הראש, אני אסמן אותה גם. חשוב שתהיה לנו זווית במשולש ADC. ונפתור זאת בשני שלבים, נמצא תחילה את DC, לאחר מכן את AC ששווה ל-AB, ונחשב את היחס שזה תוצאת החילוק. מי שחושב שהוא מסוגל לעשות זאת, הוא מוזמן לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בכוחות עצמו. אז בואו נכתוב במשולש BDC ישר הזווית, מתקיים. בואו נראה, אנחנו רוצים את DC, אני עומד על קודקוד הזווית B, זה הניצב מול הזווית, ויש לנו את היתר BC, מול ויתר זה קשר של סינוס, אז אני כותב סינוס של 62 מעלות, שווה לניצב מול שזה DC, חלקי היתר שזה 10. כופלים במכנה ואז 10 עובר לפה להתחלה.
10 סינוס 62 מעלות שווה ל-DC. ומכאן אנחנו יודעים ש-DC שווה ל... נסו גם אתם במחשבון, 10 סינוס 62 שווה ל... 8.829, אני אכתוב 8.83. אוקיי, בשלב הבא אנחנו נעבור למשולש ACD. זה אפשר לסמן בתחלת כתוצאת ביניים. במשולש ADC. ישר הזווית מתקיים. נעמוד הפעם על זווית, על קודקוד זווית A. שוב, יש לנו את מול, ואנחנו מחפשים את היתר, את AC. שוב, סינוס, סינוס של 56 מעלות. שווה ל-DC שמצאנו קודם שזה 8.83, חלקי היתר שבמשולש הזה הוא בעצם AC. במצב הזה שהנעלם נמצא למטה במכנה, אנחנו מחליפים, כאילו כפלנו ב-AC ואחר כך חילקנו בסינוס 56, ומקבלים ש-AC שווה ל-8.83, חלקי סינוס של 56 מעלות. כלומר, AC שווה ל 8.83 חלקי סינוס של 56, וקיבלנו 10.65 סנטימטר. זה תוצאת ביניים נוספת. ועכשיו נחשב את היחס. זה כמובן צריך לציין קודם ש-AB שווה גם ל-AC. היחס המבוקש הוא היחס בין השוק AB לבסיס BC. AB ל-BC עשר נקודה 65 חלקי 10 יוצא 1.065. היחס הוא כמובן גודל ללא מידות, זה מספר טהור, אז מאוד חשוב לא להוסיף כאן סנטימטרים או משהו כזה. קחו לכם כמה שניות, ודאו שבאמת הכל ברור, זה היה תרגיל 5. אם למישהו יש שאלות הוא מוזמן להגיב ולשאול, עברו לטבלת המעקב, סמנו את תרגיל מומלץ מספר 5, שיהיה לכם בהצלחה עם תרגיל מומלץ מספר 6. להתראות בהמשך. כרגיל, כל מי שיוכל לעזור לו לפרסם את אתר benigoren.tv לכל המכרים שלו, גם בעזרת כפתורי השיתוף והמלצות לחברים או מכרים אחרים, אנחנו נודה לכם מאוד. תודה ולהתראות בהמשך.